שלום לכם, אנחנו בפרק מ' בספר בראשית. יוסף נמצא בבית האסורים יחד עם שר המשקים ועם שר האופים, והוא פותר להם את החלומות. שימו לב כמה שהמקרא מאמין באינטואיציה הפנימית, הוא מאמין בתחושות הבטן, הוא מאמין ביכולת של אדם להרגיש ולחזות את מה שצפוי לו. יוסף מתגלה כבר כנער, כצעיר מאוד מאוד מודע בגיל 17, כשהוא חולם את חלום העלומות וחלום השמש והירח. יש לו ליוסף את היכולת הזו ששמורה לצדיקים, ששמורה לאנשים שהם שמנים, שמטפלים באנשים, לרדת עם אנשים אל עולם הלא מודע, לרדת על המקומות האפלים ביותר בחיים שלהם, שמהם בעצם יוצאים החלומות שלנו, ולהוציא אותם לאור. כשאתה בא ומספר ליוסף את החלום שלך, כאילו סיפרת אותו לפסיכולוג, יש משהו שמעיק עליך שיושב עליו, אתה בא לפסיכולוג, אתה בא למטפל, אתה בא במקרה הזה ליוסף, והוא מוציא את הדברים שנמצאים בעולם הלא מודע שלך אל האור, מציף אותם באור השמש. את יודעת, את קוראת ליוסף הצדיק, אמרת מקודם הצדיק, בדרך כלל כשאומרים יוסף הצדיק, מתכוונים לרגע שבו הוא לא התפתה לאישה של אדוניו, והוא רץ החוצה והצליח לשלוט ביצרו, על זה הוא קיבל את התואר יוסף הצדיק, ופתאום, באיזה קריאה נורא מעניינת, את אומרת, הנה כאן הוא הצדיק, כאן הוא זה שרואה שני אנשים חולמים חלומות, ומצליח להיכנס לתוך עולמם, ולגאול אותם, להוציא אותם אל החלום עצמו. בעצם מה שיש פה, אם אני קורא נכון, את מילותיו של יוסף, מה הוא אומר? הם באים אליו עם החלומות בבוקר, הוא אומר להם חמש מילים, הוא אומר להם לאלוהים פתרונים, ספרו נא לי. מה הוא אומר בעצם? הוא אומר, אני לא אגיד כלום. יש אלוהים בעולם, שזה הפנים שלכם. אם אתם תספרו לי, זה יצא החוצה. תספרו את עצמכם. תוציאו החוצה, אני אעזור לכם. ואז יש לנו פתאום חלום. פתאום יש לנו התגלות. פתאום יש לנו את המשהו הזה, שאנשים מודעים לעצמם. ויש לנו דבר נוסף. אנחנו מתחילים לראות את השליחות של יוסף כאדם. אנחנו, אם עד עכשיו מה היה לנו? היה לנו נער שוויצר. שחשב שהוא חצי אלוהים בלשון המתה. ופה, קודם כל, אני מתגלה כבר יוסף כאדם צנוע. לא הוא פותר את החלומות. אלוהים פותר את החלומות. כלומר, יוסף הזה שהוא שלח פעם אחת אל הבור, וכעת הוא נמצא בבית הסוהר, מתחיל להיות סוף סוף אדם צנוע, ומתוך הצניעות הוא גם מצליח להוציא את השליחות שלו החוצה. ואת יודעת שזה גם נותן לי אולי פתאום איזה הבנה לסיום של הפרק, כי כל הזמן יוסף אומר לשר שהוא גואל אותו, לשר המשקים, הוא אומר לו, בבקשה תזכור אותי, בבקשה... תוציא אותי מפה. ואחרי זה הוא חוטף על זה, כי הוא אומר, למה אתה לא סומך עליהם, למה אתה סומך עליו? והפרק נגמר במילים שהשר הזה יוצר, ולא זכר, זה הפסוק האחרון, ולא זכר שר המשקים את יוסף, והאיש ככה הוא. ואת שומעת את המילים האלה, ואת אומרת, ככה זה, כשאתה צדיק, שזה לא אתה, אתה לא גואל אותו, אתה רק נתת לו את הכוחות להוציא את עצמו, אז כשהוא יצא, אתה נשכחת. בגלל שהפכת להיות צינור, אתה ריק וישכחהו, וכדי שיוסף ייזכר, עוד מישהו צריך לחלום חלום, וזה כבר יהיה בפרק אחר.